אתם מחפשים חיים מאושנים ביחד. אתם משתוקקים לזוגיות מוצלחת. הנה רעיון כל כך אותנטי ורלוונטי של בעל התניא. הוא אומר, אנחנו צריכים לזכור שחיי נישואין בין איש לאשתו זה בעצם יחס לא יציב. ולכן אל תחשוב שאם אתה משאיר את זה כמו שהוא, זה יישאר כמו שהוא. זה לא ככה. זה יתחיל להתפרק. צריך בכל יום ובכל עת אקטיביות, עבודה, לחדש את הקשר. לחבר ביניכם עוד הפעם ועוד הפעם. זה שאמרת אתמול בלילה, אני אוהב אותך, או אני אוהב אותך, לא מספיק שהאהבה הזו תימשך לשבועות וחדשים. אנשים אומרים, מה קרה? האהבה בערה בהתחלת חיי נישואין, מה קרה עכשיו? זה שהאש שלי, הנר שלי, בער אתמול, לא מבטיח אותי שהנר ימשיך לדלוק היום. אני צריך להכניס שמן חדש כדי שהאש יתקיים והאש יתגבר. ומזה מבינים נקודה מאוד חשובה. כיוון שהיחס הזה בעצם הוא לא סטבילי, לכן כל פעם שיש תקשורת בינינו, אנחנו בוחרים באחד משני דברים. או שאנחנו מתקרבים יותר, או שאנחנו קצת מתרחקים יותר. אני יושב במטבח ואני קורא עיתון, ואשתי נכנסת למטבח ומסתכל דרך החלון ואומרת לי, וואו, איזה אוף יפה, תסתכל על הגוונים. יש לי ברירה, אני יכול להסתכל הלאה בעיתון, אני עסוק עכשיו. מה קרה? היה קצת פירוט, קצת נפרד, נו, אפשר לתקן. אבל היה קצת פירוט. או אני יכול להפסיק, להגביה את העיניים ולתן תשומת לב, אמפתיה וחיבוק רגשי ונפשי אל אשתי. ואנחנו עכשיו נעשינו קרובים יותר. אז תזכרו שלא תהיה אכזבה שכך היא דרכה של העולם, שהיחס הזה מצד עצם טבעה הולך ומתפרק. ואם אתה רוצה לחיות בבית מסוג אחר, אז בכל יום ויום ובכל שעה ושעה, עד כמה שאפשר, צריכים להכניס יותר שמן, להגדיל את מדורת האהבה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.